סייעתא דשמיא, אחים יקרים, אנחנו צריכים לרקוד ולשמוח, אשרינו, מה טוב חלקנו, מה נעים גורלנו, מה יפה מאוד, שלנו משכימו ערים בתי כנסיות. זכינו בסייעתא דשמיא לסיים ספר בראשית, ועכשיו ספר שמות סיימנו, מתחילים ויקרא, ספר הקורבנות. קורבנות? כשמם כן הם. מקרבים בין ישראל לאביהם שבשמיים. כל אחד מאיתנו יודע, כשאדם חוטא בר מינן הוא מתרחק מהקדוש ברוך הוא, שנאמר, והיו עוונותיכם מבדילים ביניכם ובין אלוהיכם. אדם מתרחק מהקדוש ברוך הוא. האדם שחוטא ופוגם הוא מתרחק מאבא שלו. מה עושה הקורבן? חוזר ומקרב בין האדם לבין בוראו. וזה דבר גדול ועצום. היום בימינו אין לנו קורבנות. בעוונות הרבים, ואין לנו מזבח שיכפר עלינו ולא כהן, כמו שאנחנו אומרים ביום הכיפורים. מה נשאר לנו? הוא נשאר למה פערים שפתנו. נשאר לנו הפה שלנו. שהפה שלנו הוא במקום קורבן. שנאמר, הוא נשאר למה פערים שפתנו. אז כל אחד צריך לדעת כמה גדול כוח התפילה. אותו דבר גם, שימו לב, כל התשלומים הם בפה. אותו דבר גם תראו לימוד התורה. לימוד התורה הוא כנגד הקורבנות. לימוד התורה הוא כנגד הקורבנות, שנאמר, הגמרא אומרת מסכת מנחות. מה כתוב בפסוק? זאת התורה, לא עולה, לא מנחה, לא חטאת ולא אשם, לא מילואים ולזבח של עמים. אומרת הגמרא, זאת התורה, מי שלומד תורה, לא עולה, לא צריך עולה, לא מנחה, לא צריך מנחה, לא מילואים, לא צריך מילואים, לא צריך זבח של עמים, לא צריך כלום. תורה, משתבח שמולד, והגמרא אומרת, גדול תלמוד תורה יותר מן הקורבנות, שנאמר, שהקדוש ברוך הוא נשבע. לכן נשבעתי לבית העלי, אם יחופר להם, זה העוון, בעולה וזבח. אומרת הגמרא, בעולה וזבח אינו מתכפר, אבל בתורה מתכפר. זאת אומרת שהתורה למעלה מזה. כל אחד מאיתנו, רבותיי, צריך לדעת, על שלושה דברים העולם עומד. על התורה, שימו לב, עמוד ראשון, על התורה, על העבודה, מה זה עבודה? תשקעת עבודה? לא, על העבודה, זה עבודת הקורבנות. זה עבודת התפילה, איזו עבודה שבלב זו? תפילה, לא עובדו בכל לבבכם. ועל גמילות חסדים. יש לנו שלושה עמודים חזקים מאוד, אבל צריכים לדעת רבותיי, עמוד המרכזי. עמוד התווך המרכזי שמחזיק את העולם, כה אמר השם, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. העמוד שמחזיק ותומך את כל העולם הזה, זה התורה שלנו. אז כל אחד מאיתנו צריך להיות חרד. חרד ופוחד ועצב. ולשאול את עצמו איזה פחד אנחנו נמצאים עכשיו לפני ימי בחירות שכל אחד מהמתמודדים מנסה רק חס ושלום לדרוך על התורה לקחת את לומדי התורה כביכול לצבא לגייס אותם היום הסיסמה הכי גדולה היא אתם מכירים אותה נכון? מה הסיסמה? דרוס כל דוס ואשמד כל חרד שפוך סיד על כל חסיד, שפוך מים על כל ירא שמיים. בקיצור ידידי, דתיים הביתה. חרדים הביתה. כל אחד מאיתנו צריך לדעת רבותיי, אם יש מישהו שמחזיק את העולם הזה, אם יש מישהו שמחזיק את העולם הזה, זו התורה שלנו. אז כל אחד צריך לדעת. ויקרא אל משה. וידבר אדוני אליו מועד מועד למור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם אדם כי יקריב מכם קורבן על אדוני מן הבהמה, מן הבקר ומן הצאן, תקריבו את קורבנכם. אם עולה קורבנו, ואם עולה קורבנו מן הבקר זכרתם יקריבינו על פתח אוהל מועד, יקריבו אותו לרצונו לפני אדוני. שמתם למה כתוב פה? יסוד גדול. יקריב אותו לרצונו לפני השם. מה הקורבן הכי גדול בעולם רבותיי? יקריב אותו לרצונו. תקריב את הרצון שלך. יש לנו רצונות שהם נגד עבודת השם, שהם נגד התורה, שהם נגד... מה לעשות? יש לנו יצר הרע. אחד הקונפליקטים הכי גדולים של בני האדם, תשמעו, תשמעו את זה, זה משהו מבהיל. זה אומר בעל התניא, איזה מילים, זה כל כך אמיתי. אומר בעל התניא, אחד הקונפליקטים הכי גדולים שהאנשים חיים איתו, אתם יודעים מה הוא? שם אותך, נו, נמאס לי מעצמי, אני סולט את עצמי, ידלה, נמאס לי, עזוב, אני לא ידעתי, עזוב אותי, לא רוצה תורה. מה קרה? מה קרה, בן אדם? תרגע, מה קרה? עזוב, אני לא בנוי לזה. אתה לא בנוי, מה אתה סולל בונה? מה אתה לא בנוי? מה יש לך? למה אתה לא בנוי? עזוב, אני מתחיל להתחזק, פתאום אני מחשבות אחרות, באים לי דברים, פתאום אני רוצה זה, רוצה זה, איך זה יכול להיות? אני לומד תורה, אני מתפלל, פתאום אמצע התפילה. עומדת מולי אישה.
רואה כל מיני דברים נוראים באמצע תפילה, תגיד לי, אתה נורמלי? אני אומר שם השם, אני רואה מול תמונות, השם יצילנו. מה זה זה? זה... עזוב, עזוב, אני... עזוב, ואולי בגלגול הבא אני ידעתי. אני נולדתי לא טוב, צריך להתפלד עוד פעם בשביל לצאת טוב. זה השכפול יצא דפקט. צריך לצאת עוד פעם. אומר בעל התניא, רבותיי, תקשיבו טוב, זה טעות של הרבה אנשים. יש לך בעיה בהבנה. אדוני, אני אומר לך את האמת, יש לי פיצול אישיות. אני יום אחד רוצה להיות דתי, יום אחד להיות חילוני, יום אחד אני רוצה להיות מוסלמי, יום אחד אני רוצה להיות שיעי, אינדיאני, נוצרי, הרב עובדיה, בבא סאלי. תגיד לי, מה זה פורים פה? מה זה? כל רגע תחפוס את האחרת. די, נמאס לי, עזוב אותי, רד ממני, לא בשבילי, קח את הכיפה, תודה אח שלי, להתראות. הוא צודק או לא צודק? רבותיי, לכאורה על פניו הבן אדם צודק. מה זה הפכפכמיות הזאת? זה קורה לכולנו, שאף אחד לא ישקר. אין בן אדם שזה לא עובר את זה. כולם עוברים מה שעוברים, כולם הניסיונות, כל אחד בניסיונותיו הוא, כל אחד בחבילותיו הוא, אין מה לעשות, זה העולם הזה, עולם של מלחמות. אומר בעל התניא, עכשיו תקשיבו טוב למילים. אומר, דע לך, אל תיפול ברוחך. יש בך שתי כוחות שנלחמים האחד בשני. יש בך כוח אחד שרוצה למשוך אותך לכיוון הרע, ויש כוח שני שרוצה למשוך לכיוון הטוב. יש נפש הבהמית ויש את הנשמה האלוקית. אומר בעל התניא, ואם באמצע התפילה בא לך מחשבות והרהורים בר מינן, אפילו עבודה זרה, אתם יודעים מה? עבודה זרה. בא לך ללכת להשתחוות לבודה, ללטף לו את הקרחת. מה אתה, תגיד לי, אתה נורמלי, אתה יש לך זקן, אתה דתי, אתה פאות עשית, אתה עומד לי עכשיו, אתה מערר בבודה, תגיד, אתה דפוק. באמצע תפילה 18 בר מינן עולות לו מחשבות על נשים שהשם, פה הנה, איך אפשר? אומר בעל התניא, תדע לך, זה לא אתה. זה מה שמחרפן אותך, חשוב שזה אתה, זה לא אתה. אומר, שימו לב המינים, ידמיין לעצמו, אילו הוא עומד באמצע תפילת 18, ובא גוי עובד גילולים, עובד עבודה זרה, באמצע 18 בא לך, אומר לך, עזוב אותך, נו, עזוב, בוא תתפלל, בוא איתי לכנסייה, בוא, אני אביא לך צלב, קצת מים נשפריץ עליך, נגיד לך, אתה לא יהודי, אתה, קוראים לך מהיום, איוון, בוא איתי, בוא! תגיד לי, הוא אומר, אתה תשמע לו? מה אתה תעשה? אתה תעצום את העיניים, את האוזניים, לא תתייחס אליו, תחכה שהוא ילך, ופשוט אחר כך תמשיך. אומר, ואם אתה נאבק איתו, תקשיבו טוב למילים, ואם אתה נאבק איתו, אכלת אותה, כי כל הנאבק עם המנובל מתנבל. מה פירוש? אם אני עכשיו, רבותיי, לבוש בבגדים יפים ונקיים, ועכשיו אני הולך, אני הולך עכשיו ומתאבק עם בן אדם שכולו לכלוך. אתה יודע מה קורה לי? שאנחנו נאבקים? אתם יודעים מה זה המילה נאבק? אנחנו פשוט לא מבינים את המילה נאבק. נאבק, הגמרא קורא לדבר דבוק, אביק בה. אביק זה דבוק. שאני נאבק עם מישהו, מה שקורה, הבגדים שלי נדבקים בבגדים שלו, ואני מתלכלך גם כן. אומר בעל התניא, כל מי שנאבק עם המנוול, מתנוון. אל תענה לו. אל תתייחס. תן לזה לבוא, תעצור, תפילת 18 תעצור, כך מרן כותב בשולחן ערוך. מי שיש לו מחשבה זרה באמצע תפילתו, יעצור, ייתן לו את המחשבה ללכת וימשיך בתפילתו. החוכמה היא לא להילחם. ותדע לך, אין לך מה להיבהל, ועוד יותר מזה, תקשיבו טוב. אומר בעל התניא, אשרי אותו אדם שבא לו מחשבה זרה וסילק אותה ממוחו בתפילה, כי זכה להשפיל את הסטרא אחרא עד לעפר. שמעתם? זה מעלה! אז אנחנו רואים את הדברים בצורה ש... הלו, יש כאן משהו אחר לגמרי ממה שאתה רואה בעיניים שלך. תדעו לכם רבותיי, יש הרבה אנשים שלצערנו הם לא פתחו ספר החסידות. הם לא ראו מה כתב הבעל שם טוב הקדוש, מה כתב בעל התניא, מה כתב רבי נחמן מברסלב, מה כתבו רבי נחמן מנדל מרימנוב, מה כתב רבי נחמן מנדל מויטביסק, גדולי עולם. סדר במערכת, שהרבה אנשים נכנסים מזה לקונפליקט, נכנסים ל... נכנסים לאלם, נכנסים למה שנקרא לשיתוק, ככה נקרא לזה. הוא לא יכול להמשיך. ממה נבלת? זה הסדר. זו הדרך, ויכול להיות שאפילו אתה עשית דבר גדול ועצום, שהתפילה שלך הייתה יותר גדולה משל אדם גדול. כי אתה הצלחת להכניע את הסטרא אחרא ולהשפיל עד לעפר. שמעתם מה שזה? הוא אומר, תראו לעצמכם יותר מזה. ואם לא מצליח לסלק את המחשבה, תקשיבו טוב מה הוא אומר. תעצור את התפילה,
סגור את העיניים ותצעק במחשבה לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תציל אותי מהרשע הזה, קח אותו מפה! איך הוא אומר? יצרח במוח, לא בפה, אסור לדבר מצד שמונה עשרה, ככה. רבותיי, תדעו לכם, יקריב אותו לרצונו לפני השם. את הרצון שמקריבים לפני השם, הרי לכל אחד מאיתנו, לצערנו, הרב ולבושתנו, כי הגוף שלנו חומרי, וכמו שאמרנו, יש פה כוח של נפש שמושכת לכיוון אחר, אז אנחנו לפעמים נהנים לזרום ממחשבות רעות וזרות. נכון? יש לי רצון עכשיו לזרום עם זה. עכשיו אני צריך לקטוע את זה בעיבו ולעבור את המחשבה. ואחד הדברים גם שאנשים לא מבינים איך עושים את זה. אנשים חושבים שצריך להילחם עם מחשבה. אחים יקרים, עם מחשבה לא נלחמים. מי שנלחם עם מחשבה, וזה חוק גם ב... זה חוק גם בכלל ב... בנפש של האדם, לגבי אנשים שיש להם כל מיני פחדים, כל מיני חרדות, הם צריכים לדעת, זה יסוד גדול. מי שנלחם עם מחשבות, הם נהיות עוד יותר חזקות. הוא מנסה לגרש אותם, הם נהיות עוד יותר חזקות. אני לא רוצה לחשוב על זה. זה לא ילך. החוכמה הגדולה היא, כך כתב רבי נחמן מברסלב עליו שלו, כך כתבו עוד, שהחוכמה הגדולה היא, בראש, אי אפשר לחשוב שתי מחשבות ביחד. אין דבר כזה. תסיט את המחשבה למשהו אחר. תחשוב על משהו אחר, באותו רגע המחשבה הראשונה נעלמה. כי אין מקום בראש לשני מחשבות. אם אני מסיט את המחשבה באותו רגע למקום אחר, אחים יקרים, הכל נעלם. כל העניין של קורבן זה לדחות את כוחות הסטרה אחרה. זה להעלים אותם. זה להזיז אותם הציטה. הם באים להתקנה באדם, להפריע לו בעבודת השם. יקריב אותו לרצונו לפני השם. תקריב את הרצון שלך. כשאתה מקריב את הרצון שלך, דע לך אין יותר גדול מזה. זה הקורבן הגדול. כי גם אנחנו צריכים לדעת. הרמב״ם אומר, אדם עשה עבירה. עבירה שיש עליה קראת. וצריך להביא עכשיו קורבן חטאת. תגיד לי, אדם הזה עכשיו מביא קורבן. נו, אז מה? הוא בא והקריב קורבן. בסדר? הוא בא והקריב קורבן. נו, מה נהיה? אומר הרמב״ם, תדע לך, אם כשהוא הביא את הקורבן לבית המקדש, הוא לא חשב ולא התבונן מה עושים לבהמה, איך שוחטים אותה, איך זורקים אותה על הרצפה, מקיימים בה ארבע מצוות מיתות בית דין, גם סקילה, גם שריפה, גם הרג וגם חנק, והוא לא מסתכל וחושב שכל מה שעושים לבהמה היה ראוי להעשות בי. אך מכיוון שהקדוש ברוך הוא רחמן נטיל את זה על הבהמה, אומר הרמב״ם, הוא לא יצא ידי חובת הקורבן, לא שווה כלום. לב נשבר ונתקה, זבחי אלוהים רוח נשברה, לב נשבר ונתקה, אלוהים לא תבזה. שערי תשובה רבנו יונה, מגדולי הראשונים, תשמעו מה הוא אומר, תשמעו איזה דבר מביא. אנחנו יודעים רבותיי שכלי חרס בתורה אין לו טהרה. כלי חרס שבירתו זוהי טהרתו. התורה העידה על כלי חרס שאני יוצא מדי דופיו לעולם. לא יוצא. נכנס, בלע, לא יוצא. מה עושים? שוברים אותו. שבירתו, זוהי טהרתו. תנור וחיריים, יוטץ, אומרת התורה. שבור אותו, הוא עשוי מחרס. אין לו תקנה. אומר רבנו יונה, תקשיבו טוב רבותיי, ממה האדם עשוי? עפר מן האדמה, אז אתה גם חרס. מה הטהרה שלך? שבירתו, זוהי טהרתו. שבירת הלב, טהור. זאת אומרת, כשאני הגעתי לתת קורבן המטרה, זה לא עכשיו שהקדוש ברוך הוא רעב. הקדוש ברוך הוא לא אוכל. אם הרעב לא אומר לך, כלי תבל ומלואה. זה אומר, זה לא שייך אליי בכלל. מה זה לריח ניחוח לשם שאמר ונעשה רצונו? ביטלת את רצונך מפני רצונו של השם יתברך. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, אחת העבודות הגדולות והענקיות ביותר שיש לנו בחיים שלנו. זה לדעת לוותר. זה לדעת לוותר, בין אם זה בן אדם למקום. יש לי עכשיו רצון גדול לעשות משהו. לא יודע איזה סדרה מטומטמת. האח הגדול, הפח הגדול, לא יודע מה, בלבולי מוח. עכשיו יצא האח הגדול, עוד מעט יצא אחות לנו קטנה, ואחר כך... ואת תשאל, נו בא בלבולי מוח האלה, וזה האח הגדול של ה-VIP. נו באמת, תגיד לי, אתם רצינים, המדינה משותקת, יש האח... מישהו אמר לי, היום יש איזו התרגשות, מה קרה? הגמר של האח הגדול. מה, גומרים על האח הגדול? כאילו כולם באים, גומרים עליו?
הגמר, מה יש לי כמו, תגידי מה אני אהיה ממכם? רבותיי, זה הזוי! זה הזוי! זה מטורף! טלנובלה. נו, יש עכשיו סדרה, טלנובלה, אתם מבינים? אז הבן אדם נעול בתוך הסדרה. אני זוכר כשהייתי ילד, המבוגרים שבניכם זוכרים, היה פעם דלס. אתם יודעים, אנשים היו נוסעים בכביש כמו מטורפים שלא נפסיד את דלס. J.R. בוב, אתם זוכרים אותם? הכוכבים הגדולים. מי יכל להפסיד? אתה יודע, דלס! ולילדים? אנחנו ידענו שעה 5:30, אני לא אשכח את השעה הזאת בחיים שלי, 5:30, סטיב אוסטין, המן, ברי אלייב. טו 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 טו, טק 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 טק, הוא היה עורד מרחוק, ומהר יותר, גבוה יותר, חזק יותר, ומרים מכוניות, ומעריב ערבים, אל תשאל, זה היה פלא פלאות. משגעים לבן אדם את השכל. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה, אני בתור ילד, בא לי לראות סטיב אוסטין ברמות שאין דברים כאלה. אין, אתה לא יכול, אתה נעול. מה זאת אומרת? סטיב אוסטין, 5:30. עכשיו יש תפילה, צבע שיעור תורה. זה מלחמת עולם. אני מסוגל להקריב את הרצון שלי או לא? עזוב, אני לא מדבר עכשיו על כמה זה רע. קודם כל עכשיו שאני דבוק בזה, אני מסוגל להקריב את אותו רצון ולהגיד, בראש העולם אני מת לעצור, אבל אני לא! אומר הקדוש ברוך הוא, אתה ביטלת את הרצון שלך מפני רצוני? אל תדאג, אני שומר לך את זה. יום אחד אתה תצטרך אותי, כמה אני אבטל את כולם בשבילך. אנשים לא מבינים, קורבן, אתה קרוב אליי, אתה עזרת לי. רבותיי, אני שואל אתכם שאלה, בן אדם ראה אותך שאתה עזבת את כל העיסוקים שלך כדי לעזור לו. מה אתה מרגיש לאותו אדם? בואי, אני חייב את החיים שלי. אני שואל אותך שאלה, מה אתה תרגיש אליו יום אחד שהוא צריך את העזרה שלך? בואי, אני רץ אליו. אני שואל אתכם שאלה, אם זה בן אדם, מה הקדוש ברוך הוא נותן לך? אתה מבין על מה אני מדבר? ואחר כך אנשים שואלים איך תפילה מתקבלת? רצון ירא אב יעשה, ואת שבועתם ישמע ויושיעם, בואי נא אתה, היית איתי, אני איתך. זה חסר לנו בהבנה בראש. תגיד לי, מה אתה חושב, שמרדכי היהודי סתם בא והתפלל? מרדכי היהודי זה אחד שביטל את כל הרצונות שלו למען השם ידברך. מרדכי בן יאיר, בן שימי, בן קיש, איש ימיני. מרדכי בן יאיר, בן שאיר עיניהם של ישראל בתורה. חבר'ה, יש לנו תורה, יש לנו אור, הוא לקח את הילדים ולמד איתם תורה. והראה לכולם שמה שמגן על עם ישראל, רבותיי, זה לא גנץ. גנץ יכול להמשיך לעשות פלאפל, ולשים טחינה וחומוס ואמבה, ולחזור הביתה. כל המפקדים האלה עם הפלאפלים שיעשו פלאפל בבית. הם לא מתאימים לממשלה. הם לא מתאימים לכלום. הם רוצים לעקור תורה. הם חרטו על הדגל שלהם לעקור תורה. תבינו את זה. שימשיכו לעשות פלאפל, אני מברך אותם בהצלחה גדולה, סניף של פלאפל בכל הארץ, שיצליחו. אין בעיה, רק אל תיכנסו לנו לחיים. רק אל תפריעו לתורה להמשיך לעבוד, חבר'ה. תחזרו לפלאפל בבקשה, אל תן לכם פיתות, מה שאתם רוצים, רק תעזבו אותנו בשקט. תפסיקו לבלבל לאנשים את המוח. רבותיי, אנשים לא מבינים איזה סכנה אנחנו נמצאים. סכנה קיומית. מרדכי בן יאיר, שהעיר שעיניהם של ישראל בתורה, לא החשיך עיניהם של ישראל בתורה כמו יוונים. מתי זה התנהגות יוונית מה שמתנהג גנץ ולפיד וכל החבר המרעים האלה, וגם הדוקטור הרוסי הזה, שרצה להיות שר הביטחון והלך הביתה, דוקטור ליברמן, יש בית חרושת ליבר של סוכריות שילך שמה. אלה יעשו פלאפל, זה יעשו סוכריות, אפשר להקים מדינה איתם, אין בעיה. אבל שיפסיקו להפריע לנו בחיים. באמת אני אומר לכם, שיפסיקו להפריע בחיים, שיפסיקו להפריע לתורה, להמשיך לפרוח, שיפסיקו. מרדכי בן יאיר, שאיר עיניהם של ישראל בתורה, בן שמעי, בן קיש, בן שמעי, בן ששמע אל תפילתו, בן קיש, שהקיש על דלתי רחמים ופתחו לו. למה פתחו לו? כי הוא הקריב את כל הרצונות שלו בשביל השם. אין לי רצונות, כל הרצונות שלי בטלים ובטולים ובטלים כלפיך, ריבונו של עולם. מה זה צדיק? צדיק זה אחד שמתבטל. מתבטל ביטול גמור לבורא יתברך, זה היה משה רבנו. משה רבנו זה תכלית הביטול. תכלית ההתבטלות כלפי הבורא. לא רוצה כלום. לא רוצה שום דבר. אני רוצה שהרצון שלך יתקיים, ריבונו של עולם. זה מה שאני רוצה. זה מה שאני רוצה. זה משה רבנו. זה נקרא... אדם כי יקריב מכם, קורבן השם, תקריב מכם, מהמכם שלך, מהפנימיות שלך, כן.
יש עכשיו כדורגל, ואני, וואו, אני חייב, ובאו לי אורך, לא יודע מה. אני לא מבטל את השיעור תורה, אני לא מבטל את הלימוד, אני לא מבטל את התפילה, אני לא מבטל תפילה, טוב, אני אתפלל ביחיד, אני לא מבטל את התפילה ביחיד, בציבור, אני אתפלל ביחיד, לא, אני הולך להתפלל בציבור. אני מקריב את עצמי למענך, ריבונו של עולם, אני רוצה להגיד, יש אמר רבה בברך, השם שלך שהיא הגדול שהתברך והשתבח והתפאר והתרומה והתנשא והתהדר והתעלה והתעלה על שמת קודשה וריחו לאלה מן כל ברכתה שירתה. אני איתך, ריבונו של עולם, באש ובמים. אף אחד לא יזיז אותי. אף אחד לא יפריע לי. יש איזה כתב אידיוט. אידיוט? הוא לא אידיוט. הוא רשע. לא יודע איך להגדיר את זה. לא יודע אפילו איך אפשר. אני אומר לכם את האמת, זה עצוב. לא יודע איך לקרוא לזה. אמרו לי שהוא דיבר בטלוויזיה. איך קוראים לו? שכחתי. אך לי השם שלו. אתם יודעים איך הוא דיבר על הבורא התברך? אני לא... זה לא יאומן, עודד בן עמי, עודד בן עמי. הוא לא בן עמי בכלל, הוא לא מהעם שלי, אני לא מאמין שהוא בן עמי. הוא עודד, הוא בכלל לא מעודד אותי. אני לא יודע, שם הפוך, זה נהפוך, הוא נראה לי... צריך לקרוא לו מאכזב את עמי אולי. הוא מדבר על הקדוש ברוך הוא. אני לא רוצה לחזור על זה, אני לא יכול לחזור על גם על מה שהוא אמר. רבותיי, אני לא יודע איך יכול להיות דבר כזה במדינת ישראל, מדינת היהודים, שבן אדם מדבר על הקדוש ברוך הוא בביזיון כזה, זה לא יאומן כי יסופר. וכולם שומעים ומחשים, שומעים ושותקים, כאילו מה, אין מחר? הלו, מי שמך שר ושופט, יא עגל? מישהו אמר לי, אתמול מישהו אמר לי, הרב, אתה יודע איך אנשים קוראים לו עוגיה, יש לו ראש כמו עוגיה. זה השם שלו, עוגיה. אמרתי לו, טוב, עוגיה, עוגיה, אבל זה עוגיה מלאה, לא יודע מה יש בפנים, סחוג, אין בפנים משהו טעים. רעל, בוות, בסיר, בושה לנו. אני אומר לכם, הכי מקרים, בושה לנו. אתם יודעים מה הבושה הכי גדולה? שאתה עדיין מתחיל, ממשיך ללחוץ על הכפתור ולהדליק את המכשיר ההרסני הזה, שמביא לך הביתה מילים שפוגעים בבורא, פוגעות בבורא, פוגעות בקודשי ישראל, פוגעות בתורה. תדע לך, אתה שותף לזה, שאף אחד לא יתחמק. אתה שותף לזה, אתה מחזיק את המכשיר הזה, זאת אומרת, אתה מדליק אותו, אתה נותן להם במה, אתה שותף שלהם. אל תספר לי סיפורים. מי שמחזיק את זה, שותף שלהם. שותף שלהם במלוא מובן המילה. אתה משלם אגרה? אתה שותף שלהם. כשהיינו ילדים, הייתה פרסומת. לא נעים, לא נורא. אתם זוכרים על זה? קחו לך את הטלוויזיה. לא נעים. נעים מאוד, קחו. מאוד נעים, קחו. נעים מאוד, קחו. הרסתם את העולם, קחו. אני סיפרתי לכם פעם, יום אחד בא לי מישהו הביתה. חוצפן. שלום, רותי, רואה רב. שלום. אתם לא שילמתם אגרה. אמרתי לו, האגרה של האוטו, יש לי טסט, נשמה, שולמה. מה לי של הטלוויזיה? יש לכם טלוויזיה? אמרתי לו, סליחה. מה לי, שנים לא שילמתם. אמרתי לו, סליחה, לא שילמנו. יש לכם טלוויזיה? אמרתי לו, כן. אמר לי, איפה? אמרתי לו, בוא. המפגר הזה הולך אחר היום, אתם מבינים? אתה סתום? לקחתי אותו, יש לי בסלון, אקווריום, 1.20 מטר. אתם יודעים איזה אקווריום? יש לי שם אקווריום, היום זה כבר הרבה זמן לא טיפלתי בו, אבל זה משהו, צמחים, אני אוהב את זה מגיל קטן, אני עם דגים, צמחים ולהקות של דגים, משהו. אמרו לי, יש לי פה טלוויזיה, אבל מה? צדיקים, הם לא מדברים לשון הרע, לא רכילות, אין פה שום דבר, לא תסתכל טוב אח שלי, טוב, זה טלוויזיה עם אכשר. אמר לי, כבוד הרב, תגיד לי, אתה משתלבט עליי? אמרתי לו, לא, אתה משתלבט עליי. אתה שואל אותי אם יש לי טלוויזיה, תגיד לי, זה נראה לך טלוויזיה? אומר לי, המטומטם הזה ממשיך. אני יכול לבדוק בחדרים? אמרתי לו, כן, רק שנייה, נביא לך גם נר של בדיקת חמץ. הוא עשה סיבוב בבית. אמרתי, מה חמוד, אתה רוצה לשתות משהו, לברך? עשה לי דבר. תעשה לי, צנוע, אתה מציג לי טלוויזיה. מה לי בטלוויזיה, תגיד לי, נראה לך, אתה רציני? אומר לי, היום אתה לא יכול לדעת. אמרתי לו, אתה מבלבל את המוח, אני טלוויזיה. אני אתן לכם במה? בחיים לא. אמרתי לו, תגיד לי, אתה רואה אותי? אני מה זאת אומרת, אתה רואה אותי?
אתה רואה את השידורים שלי, את השיעורים שלי, אתה תבוא, אומר לי לא. אומר, תגיד לי, אם אתה לא בא לראות אותי ואני לא מעניין אותך, למה אתה חושב שאתה מעניין אותי? למה אתה חושב שאתם מעניינים אותי? למה מעניין אותי התוכניות שלכם? חילוני לא יראה חרדי, בדרך כלל, ברוך השם, היום זה הולך וגודל, אבל באג'נדה שלהם, אסור ללכת לשיעורי תורה. מה סיפר לי היום יורם? יום שבת, הוא אומר לי, יש פה אחד עושה שיעור תהילים, תהילים בשבת 50 ילד, מה הוא אומר לי? בארבע וחצי בצהריים הזמינו לו משטרה, בשבת באו שוטרים, אמרו לו, תשמע, תלך מפה, נאסור אותך, למה אתה מפריע לשכנים. ארבע וחצי, מפריע לשכנים, איפה יש חוק כזה שבארבע וחצי יצאו לעשות תהילים, מה זה, מה? הלו, אתה דתי? אתה מניח תפילין? אתה צריך להיות בכלא. אני אמרתי לכם פעם, אתם זוכרים, בטלוויזיה, רבותיי, הייתה תוכנית שיראו אותי, יראו אותי איך אני מדבר על מייקל ג'קסון. אמרתי, מייקל ג'קסון, מייקל גרפסון. אמרתי, המייקל הזה מת וטוב שמת. והמייקל הזה, אמרתי להם, הוא היה מכוער, ועשו לו ניתוחים פלסטיים, עשו לו פחות צבע, ניסו ליישר לו את האף, ליישר לו את הפנים, היה לו באף חורים, אפשר להכניס גרעין אבוקדו חופשי, להוציא ולהכניס חופשי, נכנס ויוצא חלק. ככה אמרתי. ככה אמרתי. והבן אדם הזה, רבותיי, היה מתעסק עם כל בעלי החיים, עם ילדים, עם מה שאתם רוצים. בן אדם תמם, מתומם, מלוכלך בכל דבר שאתם רק רוצים. בדרך אגב, אמרתי את זה הרבה פעמים, ואנשים לא האמינו לי. הוא הוציא כתבה בזמנו, אני לא אשכח את זה, שהוא אמר שאם היה לי מספיק כסף, הייתי עושה עוד פעם שואה לעם היהודי. בחורות היו חותכות ורידים בשביל מייקל. מותחן הוא עשה, ושטויות ואבלים. רבותיי, הייתה תוכנית. מה אומרים בתוכנית? מראים אותי? יושבת שם אישה, ממרץ, נראה לי שנגמר לה כבר המרץ, לא יודע. מה היא אמרה? ככה הוא מדבר על אישיות כמו מייקל? צריך לשים אותו בכלא, מאחורי סורג ובריח. סליחה? מה פשעי ומחטתי? דיברתי על מייקל. היו בטלוויזיה תוכניות של חרצופים, שהיו צוחקים שם על הרב עובדיה. על הרב כדורי, על הבבא סאלי, על מי לא עשו. זה בסדר. תוכניות בטלוויזיה, שכחתי איך קוראים להם, שצוחקים על משה רבנו ועל אברהם אבינו. מישהו אמר לי איזה שם, ארץ נהדרת? יש דבר כזה? בראשית? לא, הם צריכים להגיע לנראה לי לויקרא קצת, להקריב קצת קורבנות. בושה וכלימה. זה, אפשר לצחוק על קודשי ישראל. בהמה יכול לעמוד בטלוויזיה ולקלל ולפגוע בבורא כביכול? והכל, תגידו לי, מה הולך כאן? אסור לי לדבר על מייקל גרפסון, ופה... מה הולך כאן? אני יכול להבין, מישהו יכול להסביר לי? רבותיי, באור יהודה, מי שזוכר לפני כמה שנים, מישהו שרף שם, הילדים שרפו שם ערימות של ספרי תורה, ערימות של תנ"ך, שרפו. לא עשו כלום. ילדים הלכו לקניון, תלשו מזוזות מכל הקניון, עשו מדורה, שרפו. לא עשו כלום. דברים הזויים, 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 לא עשו כלום. מי שזוכר את קרוז החזיר של אינדיאנה סוסקין? שמעתם על האישה הזאת, הרוסיה, שעשתה את קרוז החזיר בירושלים? קרוז החזיר על מוחמד. מה, אנחנו מוחמדים? מה זה קשור אלינו? שהערבים יריבו את ריבם. אתם יודעים מה המדינה עשתה? הפכה אבל על אבן ותפסה אותה והושיבו אותה בכלא. למה? מה, אני לא מבין, איפה אני נמצא? אולי מישהו, ה-GPS שלי התבלבל, אולי אני בסוריה, ברוסיה, באוגנדה, אני לא יודע איפה אני. זה לא יאומן כי סופר, אנחנו צוחקים, אני בוכה. בושה, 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 צריך למחות על זה בכל תוקף. עודד בן עמי, תתבייש לך. עודד בן עמי, לך הביתה. אתה בושה למדינה, אתה בושה לאמא שלך, אתה בושה לאבא שלך, אתה בושה למי שהוליד אותך, אתה בושה בכלל לא יודע למה שאתה קיים. אתה עומד ומשדר, תתבייש לך, אסור לך להיות עם עצמך גם. בושה! אתה מדבר על הבורא? בכאלה מילים? בושה! אין לי יותר מה להגיד, בושה, בושה, בושה. היום כל אידיוט קופץ בראש, כמו המן. ויאמר המלך, מה עושים עם ושתי? ויאמר מבוכן, מה? חמור קופץ בראש. היום כל אידיוט קופץ בראש. כל אחד נהיה לי, מי זה ממוכן? הוא אמן שמוכן לפורענות. רבותיי, יש כהרבה אמנים שמוכנים לפורענות. היום הוא ילך ברחוב, ישתחוו לו, היום יסגדו לו. אחים יקרים, יש עץ גבוה 50 אמה, יש שם מקום להרבה אנשים.
רק הם לא יודעים שזה מוכן להם. המן היה בטוח שזה מוכן למרדכי. יש מלא בטוחים שמי שיהיה תלוי למעלה זה בחורי ישיבות. חבר'ה, הבחורי ישיבות ישבו על הסוס וירכיבו אותם ויגידו ככה יעשה לאיש. אבל אותם אנשים רעים וחטאים שפוגעים בקודשי ישראל, הם הולכים להיות רבותיי עם סוף לא כזה מזהיר כמו שהם חושבים. הם הולכים להתבזות בגדול ובענק. מי שפוגע בקדוש ברוך הוא רבותיי, הקדוש ברוך הוא נשאר חייב לאף אחד. בושה לתקשורת הישראלית, בושה, אני בז לכם. תתביישו לכם, בושה, בושה, אני בז לכל מערכת התקשורת, תתביישו לכם. מה שעשיתם עד היום זה נורא והיום, אבל מה שאתם עושים בזמן האחרון זה לא יאמן. זה בושה וכלימה, רבותיי, אסור לנו לשתוק. מזלזלים באבא שלנו. מנסים להרחיק יהודים ממקור מחצבתם. מזמינים משטרה בשביל תהילים. עכשיו, פה, קראו לי לדבר, ראיתם שנכנסתי שמה? פה, כמה אברכים צדיקים עושים פה, לוקחים בחורים מהרחובות שלא יסתובבו ברחובות, עושים להם ככה שיעור לחזק אותם. ברוך השם, לפעמים זוכים אפילו להכניס כמה לישיבות. ישבתי, דיברתי איתם, שואל אותם, חבר'ה, מה זה פורים? לא, לא בא חס ושלום מסתלבט עליהם. מה זה פורים? אף אחד לא יודע להגיד לי. אני אומר לו, נו, אומר לי, מה אתה מסתכל עליי? הוא נפגע. אמרתי לו, לא, חס ושלום, תגיד לי מה זה פורים. הם לא יודעים מה זה פורים. אין לי טענה אליהם. מי לימד אותם? אומר, מה היה בפורים? אומר, פורים, מסכות, מתחפשים. כמו שאמרתי לכם אז, אתם חושבים שפעם סיפרתי לכם סיפור זה הזוי? שאלתי אותם, מה זה שבועות? אמרו לי, משפריצים מים. טוב, מה היה בשבועות? מאיפה אני יודע? אמנת ג'נבה. מה זה רק בעומר? מדורות. למה מדורות? לשרוף את העצים המיותרים במדינת ישראל. זה התשובות. הזוי! זה בושה לילדים האלה? זה בושה למורים שלהם? זה לא מורה, זה סורר או מורה. בושה. ברוך אתה אדוני, אלוהים, מלך העולם שהכל יהיה בדבר. אמן. אז מה הוא מספר לי? הם עושים פה, לוקחים את הילדים מהרחוב. מוציאים אותם מהסמים. מוציאים אותם, מה יש ברחוב? סמים, תינופת, כוחניות, אלימות מילולית ופיזית. אלכוהול, מה יש שם? ספרו לי, אולי יש משהו אחר, מה יש חברותות? מה יש שם? מה קרה? הגיע שיטור עירוני, נכנס, מה אתם עושים פה? משחקים גוגויים. מה אנחנו עושים פה? מה אנחנו עושים איזה עבירה? מה אתם עושים עם הילדים האלה? יש לנו פה פטיש 5 קילו, שמים ראש אחד אחד על השולחן, מורידים אחד, הבא בתור, ואחר כך עושים קציצות. תגיד לי, אתה מטומטם? אתה קורא עצמך שוטר? אתה שוטה? פה אתה בא לבדוק, לך כנס למועדון, נראה אותך גבר. מה זה, איפה השוטרים תופסים את מי? ההוא שלא שם חגורה, זה שעושה חרקות וכמעט דורס את כל המדינה, אף אחד לא נוגע בו. אתם מבינים? הם גברים על החלשים, אתה אומר לשוטר, לך כנס ללוד, לך תפוס כל הדפוסים ששמים. לא, לא תקרב לשם. לא אתה שוטר, חלחה, גיבור על מי? על חלשים? יש שוטרים, לוקחים לך את הסמים? לא, אסור, הוא לוקח למשרד שמעשן את זה שם. השוטר מעשן, כן. לי מותר, אני שוטר. הזוי, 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 הזוי. הזוי, בכל קנה מידה אפשרי, הזוי. ואחר כך מי השם? הרבנים. אנחנו לוקחים את הילדים האלה, אנחנו יושבים איתם, הם מוצאים מהפה שלהם מילים קשות, אנחנו שומעים קללות של רחוב, זה מזעזע אותנו, אנחנו צריכים להעביר ולבלום ולשתוק ולתת להם את ה... אבל אתם יודעים, אתם רואים, אנשים באים, רואים בחורים אצלי בישיבה, אתה רואה אותו היום תוצר מוגמר, אתה יודע מה אני עברתי איתו? אני שברתי את השיניים ואת העצמות שלי עד שיצא הדבר הזה. אני שברתי את השיניים ואת העצמות שלי, פללתי עליו, בכיתי עליו, ישבתי איתו לילות לפעמים עד 3-4 לפנות בוקר, אתם יודעים איזה מלחמות אני יושב איתם? מישהו רואה את זה? הם אחרי שהם מתחתנים, אתה חושב שזה נגמר? פתאום יש לו שלום בית, אני יושב איתם, אתם יודעים מה אני עובר? טלפון וטלפון, רבותיי, אם אני נותן למישהו את הטלפון שלי שבוע, הוא הולך לאשפוז, בכפייה. ואני לא צוחק איתכם. ביקשתי ממך שתפח לי על השכם? למה אתה דורך לי על הראש? למה? למה כל הזדמנות אתם דורכים לנו על הראש? הילדים שלכם שיכלו, אמרתי לכם את זה הרבה פעמים, רבותיי, זה מזעזע. יש לידינו. הרב עידן טובים, חבר מאוד טוב שלי, השם ישמור אותו. הוא הקים מקום שקוראים לו הקטורת. אתם יודעים מה זה הקטורת בפתח תקווה? זה מקום שהוא חכם, השם ישמור אותו. הוא פתח מקום, הוא עשה שם כמו מסבעה של קאובויים. על כל מעץ ממש כמו אתה רואה את הדלתות האלה, כמו של האלה של הקאובויים שנכנסים, הכל, וגיטרות, הוא נותן לחבר'ה להיכנס. יושב איתם, מנגן איתם, שר איתם, נותן להם בירות, אתם לא מבינים. רבותיי, הוא הכניס משם מאות לישיבות.
ואחרי זה, זה אברכים ויושבים איתם חברות, אותו משלם להם כסף. יום אחד אומר לי, רב טוב, עם הרב זר, אתה בוא תן איזה דרשה לחברה הצעירים. זה בשמחה רבה. מדבר לכם לפני איזה 8 שנים. אני בא, מלא חבר'ה צעירים, עם הקוקו והשרפן, עגילים, קעקועים. אתה חושב שאתה בפורים, כל אחד בא עם קוקו זה, וואלה, זה מסיבת תחפושות, מה הולך כאן? אני יושב שם, פתאום אני רואה בחור אחד נכנס, רבותיי, 1.85 מטר כזה גבוה, רזה, אשכנזי, לבן, בלונדיני, עיניים כחולות, יפה תואר, משהו מעוות בפרצות. אמרתי לו, אבידן, מי זה? עוד לא נראה לי אחד שנולד ככה, נראה לי מה שהתפקשש אצלו. הוא אומר לי, וואלה, קלטת. אמרתי לו, מה קרה? תשמעו, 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 תשמעו. בושה, בושה, אני אומר לכם, בושה וכלימה. בושה איך מתייחסים לתורה. הוא אומר לי, תשמע, זה ילד שמנת. גאון. אמרתי לו, מה גאון? תראו, הוא נראה. אומר, תקשיב, גאון. למד, לא יודע, בעמל, סינגלובסקי, לא יודע, בית ספר שאתם יודעים של... מחנוננים, של החבר'ה בדרג הגבוה. והוא היה, כמה ששם המחוננים, הוא היה אחי. וכולם היו באים להעתיק ממנו מבחנים וחברים שלו ובנות רוטפות, אל תשאל, ילד בן 17. התחיל לבוא לפה כל יום ללמוד איתנו והתחזק. פתאום יום אחד, אתה ילד בן 17, אבא שלו בא. אבא שלו איזה משפטן, משהו מרוויח ים כסף, אמא שלו כלכלנית, שתיהם עובדים ככה, אנשים כאלה, אתם יודעים, סוסייטים, סוסים מתים כאלה, סוסייטים, סוסים מתים. והם באים, ואבא שלו בא, אומר, אתה, מי זה פה, עידן, הרב עידן טובים? אומר לו, אני. זה אתה עידן טובים? כאילו, אצבע מאשימה, אוקיי? אתה יודע שאתה עושה פה פרובוקציות? פרובוקציות, מה אני עושה? מי אפשר לך להתעסק עם הילד שלי? תעסק עם הילד שלך? אני נותן פה שיעורים, הוא בא נכנס. המקום פתוח לכל שואל ודורש, מי שרוצה נכנס ומי שלא רוצה לא נכנס. אני לא מרשה לך לתת לו להיכנס לפה. אבל אדוני, אתה יכול לא להרשות לי עד מחר, אני לא אומר ליד שלך מה לעשות. הוא ירצה להיכנס, לא, זה לא ייכנס, תטפל בבן שלך. אתם מגעילים, אתם דתיים, אתם שחורים, אתם מיסיונרים. אתם מנסים לקפות את עצמכם על כל העולם. אמר לו, תהיה בריא. אתה תקשיב אותו, אחרי שבוע, אבא לא נתן לו לבוא יותר. הילד הפסיק להגיע. שבוע, שבועיים, הילד לא מגיע. יום אחד, האבא הזה חוזר לרב עידן, אומר, ריבונו של עולם, עוד פעם הגיע אמן, מה עכשיו? חלאס, הבן שלך לא פה, מה הטענה? שלום הרב עידן, בשנותו את העמו לפני אבי מלך, פתאום הוא מדבר יפה. שלום כבוד הרב עידן, הוא נהייתי כבוד, יהיה כבוד השם לעולם, כן? מה? אתה יכול לעשות לי טובה? בואי נה, אמן משתחווה ורוצה להרכיב אותי על הסוס, מה קרה? קרה משהו ממש לא נעים, מה קרה? תשמעו סיפור רבותיי, הבן שלו, המחונן, תחוננתנו, אותו בן, הלך עם חברים, דיברו איתו והשפיעו עליו וסיפרו לו שיש דבר כזה שנקרא גז מזגנים. אמרו לו, עולים על הגג, לוקחים שחטה, ווואלה, אתה... השמיים נפתחו והראה מראות אלוקים. אתה נהיה יחזקאל בן בוזי, אבל נשאר יורד יחזקאל, נשאר רק בוזי אחד גדול. כדאי לך. כן, לא, כן, לא, רבותיי, הוא עולה לגג, פותחים את הוונטיל, הוא לוקח, נהיה לו פה למעלה קר, וזה, אבל הבית עם המזגן למטה נהיה לו חם, למה נגמר לו הגז. אתם יודעים, הוא לקח שחטה וקיבל בום במוח, בום אלכוהולי, רבותיי, נזק בלתי הפיך. הילד הזה נדפק במוח. ככה אבא מספר לרב עידן. אתה יכול לעשות לי טובה, אומר לו, הילד, לא נעים לי שאנשים יראו אותו ככה. אבא מתבייש בבן שלו. אתה יכול לקחת אותו לפה שיהיה איתכם? תן לו שיעשה סוכר, תה, קפה, אני אשלם לך אפילו. תשמעו טוב, הרי אם הוא לא היה נותן לו מההתחלה, נותן לו לבוא, זה לא היה קורה. אחרי שזה כבר קרה, מה הוא אומר במילים אחרות? תשמע, פה בין לכולכם מפגרים, עוד מפגר אחד, לא נורא. אני מתבייש בו! הבן שלך צריך להתבייש שיש לו אבא דביל כמוך. אבא דביל כמוך. שמנע ממנו לבוא לבית מדרש ושלח אותו לגגות, אמן ההגגי, להיות על הגגות ולקחת גז של מזגנים.
בושה וכלימה אם אתה קורא לעצמך אבא. אני הייתי קורא לך במקום אבא אהבל. זה הייתי קורא לך. בן שלך רוצה ללמוד תורה ואתה מונע ממנו בגלל מה ומי, על מה ולמה. מה לא טוב בתוך התורה שלנו? ספר לי אתה. מי היה סבא שלך וסבא של סבא שלך? על מה אתה שמח בפורים? אולי תשמח בליל המסכות, מה אתה אומר? מה, אתה לא יהודי? על מה אתה שמח בליל הסדר, על גאולת ישראל? מה לך ולישראל אם אתה מואס בתורת ישראל? ספר לי אתה, בן אדם. רבותיי, אני משתגע, משתגע. מה, מצד אחד אתה מתכפר על כל העולם, על התורה ועל הכל, צד שני אתה חוגג לי בפסח? על מה אתה חוגג בפסח בדיוק? ספר לי, אח שלי רוצה לדעת. על מה אתה חוגג בשבועות, אוכל עוגת גבינה? תאכל עוגה עם חומוס, תאכל. מה אתה אוכל גבינה בשבועות? מה קשור אליך הסיפור? מה אתה חוגג לי? מה אתה חוגג לי בל"ג בעומר? מי זה רבי שמעון ברוך הוא בשבילך בכלל? מה הסיפור? לא הבנתי. מה זה ראש השנה? מה תפוח בדבש? תאכל סברס עם הגס. מה הסיפור? לא הבנתי. מה כל הסיפור הזה שאנשים... תחליט, אתה יהודי או לא יהודי? מה בא לו האלוהים לכו אחריו, אבל לכו. למה אתם מתכפרים? על מי ועל מה? רבותיי, זה פשוט לא נתפס בשכל אנוש, וכל אחד מאיתנו צריך לדעת. אדם כי יקריב מכם קורבן לשם, אומר אור החיים הקדוש, תקשיבו טוב. אדם כי יקריב, אומר אור החיים הקדוש, זה מה הקורבן הכי גדול? זה אני אומר לכם כל הזמן, אבל לצערי הרב, אנחנו לא מספיק מפנימים, מפנימים קצת, אבל לא מספיק. אומר אור החיים הקדוש, זה מה הקורבן הכי גדול שאדם יכול להביא בעולם, הכי גדול. אדם כי יקריב מכם קורבן לשם, תקריב יהודי לשם יתברך, תביא אותו לשיעור תורה, תחזיר אותו בתשובה. אין קורבן יותר גדול מזה, אחים יקרים, אין קורבן יותר גדול מזה. הילד הזה לא ייקח גז מזגני. הילד הזה יקים בית של תורה אמיתי. הילד הזה יהיו לו ילדים טובים. הילד הזה יהיה קרוב לשם, יהיה קרוב לתורה, יהיה קרוב לבריות. התורה תשנה אותו, תעשה ממנו מלאך ולא מלאך חבלה. אתם יודעים רבותיי, כשה... על הארון. ארון האלוקים שבתוכו יש לוחות ושברי לוחות, יש למעלה, על הארון, על הכפורת, המכסה של הארון נקרא כפורת. עליו יש שני קרובים, פרוסי כנפיים למעלה, שוחחים בכנפיהם. חז"ל אומרים, מה זה קרובים? קרביה, פרצוף של תינוקות, תינוק ותינוקת. זה קרובים. קרובים זה מלאכים. אבל תדעו לכם, שבשתי מקומות מוזכרים בתורה קרובים. פעם אחת כפרוסי כנפיים למעלה, כמלאכים, כמגינים. פעם שנייה המילה קרובים לא כל כך מדויקת לכיוון הזה, בלשון המעטה, אלא לכיוון השני לחלוטין. מי שזוכר בספר בראשית, שהאדם גורש מגן עדן מקדם, שם כתוב, את הקרובים ואת לעת החרב המתהפכת. רש"י אומר קרובים מלאכי חבלה. שמתם לב, קרובים זה גם מלאכים קדושים וטהורים וגם מלאכי חבלה. ילד זה או מלאך או מלאך חבלה, השאלה מה תעשה איתו. שים אותו על ארון האלוקים, אז זה יהיה מלאך. זרוק אותו החוץ, יהיה לך מלאך אבל חבלה בבית. מה הם מלמדים את הילדים היום, תגידו לי? מה? מה יש? מה? כמה צריך לדבר על זה? כמה? מה יש להם למכור כבר? מה? מה יש להם כבר למכור? איך מישהו אמר לי? יצא עכשיו סדרה בטלוויזיה, הקלה מאיסטנבול. אמרתי לו, מה זה הקלה מאיסטנבול? אמר לי, הרב, זה טלנובלה טורקית. אמרתי לו, מה זה אומר? הוא אומר לי, זה מראים לך, חבל על הזמן, מראים בקיצור שכדאי לזרוק את האישה ותמיד תחכה לך אחרת בפתח. מעודדים אותך להתגרש, אח שלי. אל זלזל בעצמך, יש מלא קופצות. השאלה למה הם יקפיצו על הראש שלך, אם הם ימרחו לך את הגולגולת. משקרים את האנשים, טלנובלה זה סדרות זבל, אני לא יודע מה זה ברוך השם, אני לא יודע מה זה טלוויזיה היום בימינו, ברוך השם אין לי מושג, אני לא רוצה שיהיה לי גם. אבל אני רק יודע מסיפורים של אנשים שטלנובלה זה רק מלמד את האדם איך לבגוד ואיך להיות נואף חסר לב. נואף אישה חסר לב, זה מה שאני יודע. האישה לומדת להיות פרוצה, והאיש לומד להיות פרוץ, ומה יש להם למכור כבר. ואנשים, וואו, הקלה, מה לא ראית כבר שאתה מתלהב, ספר לי. מה יש להם כבר למכור לך? עוד איזה תות. תגיד לי, עוד איזה תות ימכרו לך בלי תולעים, תגיד לי. ואנחנו לא שמים לב לעצמנו.
טוב, אולי שמנו לב לעצמנו, אבל מה אם הסובב אותנו? מה אם עוד יהודי שישב שבוע הבא בכיסא שלידך בשיעור וישמע דברי אלוקים חיים, ישמע? מה זה אדם כי יקריב מכם קורבן לשם? כל הנחת תפילין זה קורבן. קשה לי, אני ממהר לעבודה, לא, אני הולך להתפלל במניין, מה הבעיה, אני עייף, אני צריך לקום גם ככה לעבודה בשש, אז מה, אני אקום בחמש? כן! מן הבקר, מן הבהמה, מן הצום, מן הבקר זה מן הבוקר, תקריב הבוקר שלך לקדוש ברוך הוא. תקריב! אח שלי, יש שכר לפעולתך, נשמה שלי, יש שכר על זה, שכר בעולם הזה ובעולם הבא. אנחנו מפחדים. באתי הביתה, אני מרוסק מהעבודה, איזה מנחה וערבית עכשיו, אני כוח. שמע לעצה שלי, אח שלי, אל תלך הביתה. לך לבית הכנסת למנחה וערבית, אחרי זה לך הביתה, זה גמרא במסכת ברכות, זה לא אני אומר. אומר אדם, אבוא, בא מן השדה, הולך הביתה, אלך הביתה, אוכל כמה, שתה כמה, ישן כמה. איי, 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 בסוף לא מתפלל ולא לומד ולא כלום. אבל אדם בא מן השדה, הולך לבית המדרש, מתפלל למנחה, וילכו מחיל לחיל בשיעור תורה, ואחרי זה ערבית, וקצת, יאו, חזר הביתה עם אוצר, עם נכסים, אז מה איתנו? הקרבה מינימלית נדרשת ממך. רבותיי, תדעו לכם, אני רוצה לגלות לכם סוד, אני לא מגלה לכם כלום, כי כולכם מכירים את זה. כל הקושי זה רק המפנה הזה, על הלכת. אחרי שהלכת כבר, הכל, אתה כבר שם. ההחלטה הראשונית זה המלחמה. לפעמים אתה אומר לעצמך, בואי נה, אני כזה עייף, איך אני אלך, אתה קם, הולך, אתה רואה, בואי נה, אחרי שאתה שם, הכל רגיל, כאילו. בסדר, הלקום היה קשה. בבוקר ללכת להתפלל. מה הכי קשה? להוציא את הדבק שלוש שניות שהדביק אותך למיטה. אתה רואה, כאילו אתה לא מסוגל, אתה כן מסוגל. יש כאלה עושים ככה. הם באים עם הלכה. עוד הרב, חילה. כתוב שולחן ערוך, כתוב שולחן ערוך שאסור לקום מהר, זה לא בריא. אני קם לאט לאט. הוא קם לאט לאט. כל שעה עבר אחר מתעורר. ב-12 ברוך השם הוא כבר ער והוא קם. אבל כבר אין מה להתפלל, אח שלי. אתה יכול ללכת למסגד אולי. אין, שלח תפילה שערית, איבדת את התפילה, מה עשית? אדם כי יקריב מכם קורבן לשם, מן הבקר, מן הבהמה, מהבהמיות שלך תקריב, מן הצאן, כל זה, הלו, הלו, הלו. קשה לי, אני לא מסוגל, בא לי, הכל אני מקריב למענך, ריבונו של עולם. לא מעניין אותי כלום, אני מתאמץ. ותראה כי מתאמץ איתי ללכת. כשקשה לך, אח שלי, דע לך, אתה עובד את השם. זה העבודה, בקשיים. פעם מישהו שאל את הרב, אומר לו, הרב קשה לי, אבל לא אשריך, נשק לו את הראש. אומר לך, קשה לי, אתה נשק לי את הראש? מה קשה לי? מה אתה נשק לי את הראש? אמר לו, דע לך, תורה זה כמו אופניים. רגע שהוא, תורה לאופניים, ריבונו של עולם, בין הרב הזה לא מרגיש טוב, מה היום תורה אופניים? הרב, מה זה עם תורה של אופניים? אמר לו, תראה, הם אופניים, אתה יודע, כשאתה מסובב את הפדלים, וקשה לך, סימן שאתה בעלייה. אם אתה רואה שהרגליים שלך עפות, סימן שאתה בירידה. קשה לך? אתה בעלייה. היום זה בעיה, שאופניים חשמליות, אז זה קשה להכריע. זה כל הזמן משכשל, קשה. בעבודת השם אין אופניים חשמליות. שם צריך לסובב את הפדלים, ולהזיע. איך אמר פעם הרב מורד בשכונה שלנו, השם ישמור אותו, אתה רוצה להיות זיע? זכותו יגן עלינו? תתחיל להזיע. שומע? אתה רוצה להיות זיע? תתחיל להזיע. אין מה לעשות. צריך לעבוד. רבותיי, רבותה. אתם יודעים מה זה רבותה? זה לימדו אותנו הרוסים. צריך ללמוד מהם עבודה. להתאמץ. הרוסים עבדו בשביל פורמזה רשה, בשביל אמא רוסיה. אנחנו עובדים בשביל אבא שבשמיים, לא בשביל אמא רוסיה, בשביל סבתא שושנה. בשביל הקדוש ברוך הוא, אבא שלי. כן. עבדו עליהם בעיניים, אמא רוסיה. מי זה אמא רוסיה? החול? מי זה? סטלין? מי זה אמא רוסיה? אחר אתם אוכלים להם תות, כולם אוכלים תנועת העדר כמו אידיוטים. מי זה אמא רוסיה? אמא רוסיה, איפה היא? היית מעיז להגיד מילה נגד רוסיה, אתה מת. זה התותים שמוכרים גם לאנשים היום, ערכים, אושיות המדינה, לכו הביתה, איזה אושיות נשאר לכם, קדחת, אין לכם מה למכור כבר. על מי אתם עובדים בעיניים? על מי אתם שקרים? לא נשאר לכם כלום, אין לכם מה למכור. תראו לי מצע נורמלי של מישהו בבחירות. חוץ מזה שיש להם לרבוס את הדתיים. תנו לי משהו אמיתי, מעשי. קדחת, בלבולי מוח. אין! יש לי מצע? בניית מקוואות, בניית תלמודי תורה, בניית בתי כנסיות, עזרה לנזקקים. אמיתית, לא איזה
בונים לך, אני יודע מה, איזה משרד בשביל לעזור לנזקקים, לא יודע איך קוראים לזה. מגיע לשם מיליונים, אבל לא נשאר כסף למסכנים, כי נתנו למנכ״ל ולעוזר ולזה, בא המסכן, אומרים, שמע, מצטערים, לא נשאר בשבילך, אולי בקדנציה הבאה. איפה הכסף? תשמע, המנכ״ל קיבל אותו חדש, לא נשאר בשבילך. אם הדעה סבתא בישלד הייתה, נתנה לזה, נתנה לזה, נתנה לזה, לזה לא, הלך, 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 שקיבל אגרוף בתוך האף. אין כלום. לא, לא, עזרה לנזקקים, כן. במקום לעשות זיקוקים ביום העצמאות, אני הייתי עושה חוק, אין זיקוקים, אני מוותר על זה. תעשו חשבון כמה מיליונים זה בכל המדינה. במקום אירוויזיון, ערב ביזיון, לעשות במדינה, לקחת את הכסף הזה, במקום מלא כספים שמבזבזים במדינה, להגיע לקהל. כל המוזיקה, שמעתם על הערוץ הזה פעם? מי שומע אותו? השומר בפינת החי, בבית הקברות. זה פינת החי, פה יש חי, בפנים כולם מתים. הוא שומע שם המוזיקה של מוצרט, באך, פלסטיק, הוא יושב שומע. מי שומע את זה? תגידו לי, אתם יודעים כמה הגל הזה עולה למדינה בשנה? אין לכם מושג. פעם שאלו אותם, כמה, אני לא זוכר כמה מיליונים. שאלו אותם, למה אתם עושים את זה? אמרו, מה, אתה נורמלי? אם לא יהיה לנו את זה, אנחנו לא נחשבים לנאורים. אבל אף אחד לא שומע את זה, לא נורא, אבל יש לנו. מדינת ישראל זכתה, ברוך השם, חבר'ה, שיינו בטוב חלקנו, זכינו לפני שבועיים שלח חללית לירח. אז מישהו אמר, אנחנו עכשיו נהיה אור לגויים. הירח מאיר גם בלעדיך, יא אהבל. מה אור לגויים? ששלחת חללית לירח? אור לגויים זה שהבנים שלך יתנהגו כמו בני אדם, הבנות שלך יחיו כמו בני אדם, לא יהיה פה 120% גירושים, יהיה פה בתים אמיתיים, לא יהיה פה רצח כל דקה. בוא אלא, אתה שיקור? אין עם מי לדבר. אין עם מי לדבר. מוכרים לנו טוטים, אנשים מאמינים בזה. אור לגויים, שלחנו חללית לירח. מי זה שלחנו? אתה שלחת, אתה מכיר את החללית, עלית לשם, עלית למרום, שבית השבי, לקחת מתנות, מה עשית? וואו, חללית, יא! ואם החללית לא תהיה, מה היה אתמול שאין היום, תגידו לי? ומה יש היום שלא היה אתמול? אתה מוכר? רבותיי, זה בדיוק כמו רוסיה, אנשים מאמינים בשטויות, בעבלים, ומבסוטים, אתה יודע, ממש שמחים. שבית חללית לירח. יש מלא חלליות בערך, נו, ומה? יש פה גם מלא חלליות ברחוב, אני רואה. יש אנשים דורך חלליות. עם סמים, עם נטף, שחלת, עלבנה. חלליות, מלא אסטרונאוטים, אני רואה בחור. מה אתם מוכרים לאנשים? איזה תותים אתם מוכרים להם? מה אני אגיד לכם? כל אחד מאיתנו צריך להגיד, אדם כי יקריב מכם קורבן השם. כן, מכם. תביא עוד יהודי לשיעור תורה. קח יהודי לשבת, אלך הביתה לראות מה זה שבת. תביא אותו לבית הכנסת בפורים, נשמע מקרא מגילה, תגיד לו בוא, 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 לא, לא, רק ריקודים, אני יודע, בלבולי מוח. כל הכסף הזה שזורקים שם בזיקוקים, את כל הכספים האלה לקחת לעזור לזוגות צעירים, לעזור לחיילים. אנשים אומרים, אנחנו לא בעד חיילים, הנה אני, איך אני? כל הכסף שנזרק פה במדינה על שטויות ואבנים, אני אומר לכם, אני מקבץ לו זה מיליארדים. לוקח את הכסף הזה, וכל חייל ששירת במדינת ישראל, הנה אני אומר לכם, אני אומר לכם, כל חייל ששירת במדינת ישראל, נותנים לו עזרה בקניית דירה. לא, לא, לא אמרתי אברכים. לחיילים, כן. אני הייתי רוקד בשביל זה, מוכן לרקוד בשביל זה ברחובות. הוא שירת את המדינה, הוא קרא את החיים שלו 3 שנים, ואחרי זה הוא גם הולך למילואים והוא משרת, למה שהוא לא יקבל? הכי מצחיק, בא עולה מרוסיה, עולה מאיזה חור, נותנים לו הטבות מה שהחייל לא מקבל. בואי הנה, זה בא ככה. כגדילה, כגדילה, מקבל מה שהוא רוצה. כך גדילה, כך דירה, כך דירה, כך גדילה, הביתה. כך אוטו בלי מיסים, כך זה, למה שהחייל יקבל את זה גם? לא מגיע לו. הוא עשה צבא, תן לו אוטו בלי מיסים. איך אני? הנה, אני אומר לכם, פה על הבמה הזאת, הלוואי, אני מוכן, אני ראשון שחותם על זה, 10 אצבעות. מגיע לו. מי ששירת טוב, כך. לא שירת, לא יקבל, אין בעיה, אין לי בעיה עם זה. תן לו! אבל נותנים, אני שואל אתכם שאלה, מעריכים את מי שכבר עושה צבא? מעריכים? איך האידיוטית הזאת? שמעתם את זה בטח שדיברתי עליה. אושרת קוטלר. אתם יודעים מה היא אמרה? שולחים חיילים לצבא כדי שיחזור לנו בהמות. שמעתם? חיות ובהמות. הוא הולך מקריב את החיים שלו בשבילך, יפוסטמה. יפוסטמה. הוא מקריב את החיים שלו בשבילך, וזה מה שיש לך להגיד, לו, להגיד עליו. שאיזה דתי אמר ברחוב משהו על חייל, כולם קמים וצועקים. אבל אושרת קוטלר, זה מה שאתה אומר, זה רבי אהרון קוטלר, זה אושרת קוטלר, זה גדולת הדור, הגדולה מדור, מתחנת דלק דור. זה תגיד, אתם רציניים? מה זה השטויות האלה? מי שקם על חיילים צריך להגיד לו, חבוב, שב, תרגע. מה זה השטויות האלה? תגידו לי.
אני לא מקבל את זה, ואני חושב שכל מי שבן דעת לא צריך לקבל את הדברים הללו. אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, אם היה כאן באמת שכל של תורה, העולם הזה נראה אחרת לגמרי. אחרת לגמרי. מורחים לנו את המוח בשטויות ובאבלים. אנשים מאמינים במשהו שלא קיים, בשטויות, באבלים. זה מה שמצחיק אותי. אתמול בא לי למשרד אימא אחת. כבוד הרב, הבן שלי התקלקל, הוא לא מאמין באלוקים. היא מתפחד וזה. למה את אומרת שהוא לא מאמין, הוא מאמין? אתם לא מאמינים מה זה? אמרתי לו, הוא מאמין. הוא אומר לי, מאיפה אתה יודע שאני מאמין? אמרתי לו, אתה מאמין, אין יהודי שלא מאמין. אין יהודי שלא מאמין. אתה מאמין, אבל יש לך הפרעות, אתה רוצה כל מיני דברים, וזה סותר לך את האמונה, זה גורם לך כביכול להרגיש קונפליקט, ויש לך הרגשות לא נעימות שאתה מצד אחד מאמין, וזה, אז זה מעדיף לא להאמין כדי לעשות מה שאתה רוצה. אתה צודק, אני מאמין. אמא שלו, אז למה אמרת לי שאתה לא מאמין? אמא שלו, צועקת לה. אמרתי לה, כי את לא יודעת לדבר איתו. הוא מאמין. אני בטח שאני מאמין, מה זאת אומרת, מה אני מאמין? אני מאמין, אני... בטח שאני יודע שיש אלוקים, אני מאמין ש... בטח שהוא מאמין. יש מישהו שלא מאמין? כולם מאמינים. כולם מאמינים. אתם יודעים מתי הם מזכרים הכי הרבה שמאמינים? שיש איזה בעיה ואיזה צרה? או, אתה רואה פה את גדול המאמינים? עומד ליד הכותל, נותן נגחות, בוכה, בועט, משתולל, ספר תהילים, רבי שמעון, רבנים, תפילות, צדקות. בצבא, מתחת לפגזים, שמע ישראל! תגיד שמע ישמעאל, מה יש לך אתה? לא, לא, לא! מה קרה? פה זה מתגלה, אתה יודע בדיוק את האמת. כולם מאמינים. רק הם מנסים לטשטש את זה. ובטלוויזיה עוזרים להם לטשטש את זה מאוד טוב. אומר לי, אז תסביר לי מה קרה, אני שואל איתי הבחור אתמול. אמרתי, אני אסביר לך בדיוק מה קרה לך. אתה מחובר 24 שעות לטלוויזיה, לאינטרנט, ובשביל זה אין לך חשק, לא לתורה ולא לכלום. מאיפה אתה יודע? שלא, זה פשוט, מה יכול להיות? מה יכול להוציא בן אדם מתורה? וזה מאוד קל להגיד את זה. אמרתי, לא, לא, לא קל להגיד את זה, אבל אני אומר לך את זה בוודאות, כי זה ככה. אתה צודק. לא יומן, אתה צודק. אמרתי, לא יודע שאני צודק, אתה יודע את זה, שיפה מאוד, מאז שהתחלת עם זה. אומר לי, אבל פעם, תסביר לי את זה. אבל פעם עשיתי את זה גם, והייתי כן לומד תורה, ופעם הייתי מתפלל ועכשיו לא. אמרתי לו, נכון. אתה צודק. ודאי שאחד עכשיו יבוא לשיעורי תורה לא ביום אחד הוא יהיה דתי. אבל פתאום אחרי תקופה זה עובד, עובד, פתאום הוא נהיה דתי. מה, זה קרה לו ביום אחד? לא. אמרתי לו, זה בדיוק, זה כנגד זה עשה אלוקים. אמרתי לו, אני שואל אותך שאלה, יש לי פה אבן, מטפטף עליה מים. באותו שנייה אני אחור. הבנתי, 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 הבנתי. אמרתי לו, מה הבנת? אני אסביר לך, שמטפטף לא נהיה חור, אבל החור כבר התחיל. נכון, בסוף אחרי הרבה טפטופי יהיה חור. אמרתי לו גם אצלך. בהתחלה חשבת שזה לא עושה לך כלום, זה עשה לך, רק זה לא בא עדיין לידי ביטוי. עד שהחור הגיע, נהיה לך נקבים, נקבים, חלולים, חלולים בלב, ועכשיו אתה לא מסוגל לפתוח ספר. אתה לא מסוגל להתפלל. אומר לי, בואי נה, אתה... איך אתה יודע? אמרתי לו, תשמע, זה דברים א' ב'. אני קורא אותך כמו ספר. פשוט, לא צריך יותר מדי, אתה עושה חשבון אחד ועוד אחד, זה שתיים, זהו, לא צריך יותר מדי. זה הכל. זה לא מסכן. אני גם בוחר ישיבות נושרים בגלל הפלא, הם הצליחו, אני אומר לכם את האמת, הם הצליחו במלחמה הכי קשה בעולם. הם הצליחו להוציא ים של בחורי ישיבות מהצבא, מהישיבות לרחובות ולהיות עבריינים, הם הצליחו. כל הכבוד לכם, כל הכבוד לכם, אשריכם. זכיתם להרוס ילדים, לעשות אותם נרקומנים ורוצחים. אני מכיר בחורי ישיבות רוצחים, יושבים על רצח בכלא. תדעו לכם שהם נופלים, הם נהיים יותר גרועים מחילונים, יש להם תעוזה מפחידה. אני אומר לכם, אני רואה אותם, אני משתגע. הם יותר מחילונים, הרבה יותר, אתם לא מבינים מה אני מדבר. אתם לכו לאלעד, תראו מה שקורה שהם הילדים. הם דוקרים, הם מטורפים, הם לא פחדים מכלום, הם מפגרים לגמרי. מי הצליח לעשות את זה? עם האייפונים שלהם. הם הצליחו. הם הצליחו. פעם הייתה תוכנית ברדיו, תוכנית איך מחזירים בשאלה. והם מביאים שם את כל השטויות שלהם ואת כל הכפירה שלהם, וילדים היו יושבים ושומעים את זה. מזעזע! מה אתם עושים? תגידי, מה אתה עושה, בן אדם? מה אתה עושה? מישהו שלח לי באינטרנט, וזה אני אסיים לכם. הוא שלח לי, אז שכתב, שדיברתי על דודו פרוק, הוא שלח לי, תשמע, אני לא אוכל דתי, אני חילוני, אני אתאיסט, אני אוכל בכיפור, לא כלום! אבל להגיד לך את האמת, וואלה, אתה גבר! כל דבר. אתה צודק 100%, גם שאני לא דתי, אני אומר לך את האמת, וואלה, אפילו שאני לא מאמין אם אני מתחתן לעשות את הילדים שלי בבית ספר דתי, כי אין חינוך אחר. זה רק יוביל את העם לישרות. הכל זבל.
זה מה שהוא כתב לי. הוא אומר, תשמע, אין. הם יודעים את זה. כולם יודעים את זה. רק להודות בזה זה קצת קשה. אדם כי יקריב מכם קורבן לשם אחים יקרים. צריך להקריב מעצמנו. אסור לנו לשבת בחיבוק ידיים. אנחנו צריכים לקרב עוד יהודי ועוד יהודי. דווקא לנוכח כל ההסתה הזאת נגד התורה, אנחנו עכשיו צריכים לקום בכל הכוח ולהביא עוד יהודי לשיעור תורה. עוד יהודי, להכניס אותו לקיום מצוות, עוד יהודי לתפילות בשבת, עוד יהודי להכיר את הקדוש ברוך הוא, להכיר את השבת מקרוב בצורה היפה שלהם, תכיר את המצוות. ואז נזכה ודאי בעזרת השם לגאולה שלמה, במהרה בימינו. אמן ואמן.